הראשון שהולך להכניס את הראש שלו לתוך מתקן העכברים המפחיד שלנו הוא דן. 45 שניות לדן, מעכשיו, כמה רגליים יש להכביש? 6. לא, 8. איזה מין חיה עם מיקי מאוס? עכבר. אתה צודק, תנין חולת או זיקית, מי לא שייך למשפחת הזוחלים? עבור. עבור, מאיפה מגיע כל הזמזום של הזבוב? מהכנפיים? נכון, אתה צודק. לאיזו חיה יש שם של שאלה? למה? נכון! איזו חיה קדושה להודים? פרה. אתה צודק. איך נקראת נקבת הגמל? ענקה. נעקה. למה הופך הראשן כשהוא גדל? צפרדע. נכון. לפי האמונה, לאיזו חיה יש 9 נשמות? חתול. טוב. נכון או לא נכון? לשפן יש אוזניים ארוכות. נכון. לא נכון, איי איי איי, דן, כל הכבוד לך, אתה יכול להוציא את הראש. אל תנסו את זה בבית, הנה אסף, ננסה דברים שיש כאן אצלנו ולהיפגש בסיבוב, 45 שניות, ומי הוא ידידו הטוב של האדם? הכלב. אתה צודק, מה יותר צבעוני או מי יותר צבעוני, הטווס או הטווסה? הטווס. אתה צודק. מה? הטווס. הטווס, אתה צודק. ספיידרמן, הוא איש הכביש. אתה צודק. הקרנף הוא צמחוני או טורף? טורף. לא, הוא צמחוני. חזיר, סוס וכבשה. מי לא גדל בדיר? סוס. אתה צודק. נכון או לא נכון? ארתור הוא סוג של עכבר. נכון. לא נכון. איזו חיה נחשבת סמל לעורמה? עבור. עבור. דולפין הוא דג או יונק? דולפין או יונק. אתה צודק. מי החיה המהירה בעולם? צ'יטה. יפה מאוד. נכון או לא נכון? הפלמינגו מקבל את צבעו הוורדרד מהמזון שהוא אוכל. האם זה נכון או לא נכון? נכון. נכון, אתה צודק. יפה מאוד.